אינטליגנטית, כן. לא, אמרתי לא פה. כמה שאת יראה שאתה שרואה שאתה שרואה. מזל ששמת מכפלת, עכשיו היא... אני לא יודע, אולי יש לו... מי ששם נפרד, לעשות התעמלות. מבינה שהם מברות. ביי. מה? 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 גילי עושה התעמלות? בתוך הבן אדם. מי? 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 אני לא רוצה משהו לכבוד סוסה. זהו. יוגו שבא.